5 בלונים. לסידלית בלון. לא, מההתחלה. אבל אני לא פה יכולה... אימא של מההתחלה. אמא של רותי הביאה מתנה. אם חייבת לעשות כמו ילד בלון. לסידלית בלון. לא, סידלית. לסידלית בלון סדול. לרותי בלון כחול. לאורי בלון ירוק. לרון בלון צהוב. לאלון בלון אדום. ולנועה בלון שחור. מה? נו? איתי מבולבל. אתה מבולבל. תודה. תמשיך אימא. אורי שמה. אוי, בטח. מה? הוא מבלבל. אוי, מבלבל. אורי מבלבל. נו? ופתאום, בום, טראח, מטרה. הבלון הירוק התפוסס. הבלון נטרח. אל תסתער אותי. אל תסתער אותי. לא, התבלבל. אל תסתער אורי. תחתור דם לרון. זה סופו סתור בלון. אוי, מה זה לבלון רון? אוי, תראו. נו, תשאירי, נו, תספרי. אבא ניפח את הבלון. ניפח. ופתאום, בום, טראח, מטרה. הבלון התפוסס. הבלון נטרח. אל תסתער נירון. זה סופו סתור בלון. מיקסי. ופתאום, בום. מה היא עושה עם הבלון? דלדלה ותפסה. שרתה טובה מספונה. ופתאום, בום, מטרה. הבלון נתפוסס. הבלון נטרח. אל תסתער סידלית. תחתור אדם לרון. זה סופו סתור בלון. בלון הסדול התפוסס. בלון הצהוב התפוסס. ודם הבלון הירוק. שרון שני בלונים. מה אתה יכול אותי? בלון אדום יעלון. בחדר אותי תדבר בלון הסדול. בחדר אותי תדבר הסדול. בלון בחצי מדינה. ופתאום, בום, טראח, מטרה. הבלון התחול התפוסס. הבלון נטרח. אל תסתער אותי. תחתור אדם לרון. זה סופו סתור בלון. שמה בלון אחד, בלון אדום של אלון. אלון נפנף באיזה מטרה. שלום בלון אדום נגמר.